שלום לכולם, אנחנו גם רוצים להספיק לסיים קצת לפני 8:30, ומי שירצה להיכנס אחר כך לשיעור הנוסף. אני חשבתי, אתם יודעים שמה שנקרא דור לדור ישבח מעשיך, ויום ליום יביע עומר, ואנחנו חוזרים על אותו חג כבר הרבה שנים, ותמיד אנחנו רוצים ללמוד את החג הזה באור המיוחד של השנה הרלוונטית ובמציאות החדשה, כי אנחנו באמת מבינים ומכירים ומאמינים שגם התורה וגם כמובן דברי חכמים, הם, נקרא לזה אותה גברת בשינוי אדרת, במובן הזה שהמסרים, מסרי העומק הם נצחיים, אבל הם פושטים צורה ולובשים צורה, ולפעמים גם יש אותיות מסוימות שבולטות ומהדהדות בשנה אחת, ובשנה אחרת פחות. לכל שנה יש את ההערה שלו, אולי את נקודת ההבלטה שלו. ואני מרגיש שהשנה, לפחות לקראת יום כיפור, אז באמת מהמון חומר והמון דברים שאפשר לעסוק בהם, המון חומר והמון רוח שאפשר לעסוק. חשבתי לעסוק במשנה מסוימת שראיתי שמישהו ככה כתב עליה, ומאוד אהבתי את הרעיון, ואני חושב שהיא בהחלט רלוונטית ומאירה באור מיוחד גם על תקופתנו. אנחנו מדברים על המשנה האחרונה במסכת יומא, ולצורך זה 30 שניות על מסכת יומא. מסכת יומא, כמובן שזה המסכת על יום הכיפורים, זה יומא, היום. כך בעצם חז"ל ראו את היום הזה, את יום הכיפורים כהיום, מצאו לכך כמה רמזים, שזה היום שבו השטן לא שולט, והסימן של זה השטן גימטריה 364, שיש יום אחד שהוא לא שולט בו, שזה יום הכיפורים. זה באמת יום הערה מיוחד, ומסכת שלמה שעוסקת ביום המיוחד הזה, כאשר המסכת בנויה מ8 פרקים, כאשר 7 פרקים ראשונים עוסקים בעיקר ביום הכיפורים שהיה במקדש, כשהדמות הדומיננטית כמובן של הפולחן, של העשייה, זה הכהן הגדול, והכל סובב סביבו. ובפרק השמיני, זה בעצם הפרק שאני חושב שהרבה מכירים ממנו, כי הוא הפרק שעוסק בעצם ביום הכיפורים כלפי האדם הפרטי, כלפי עם ישראל באופן פרטי, ולא ביחס למקדש. ברגע שחרב המקדש, אז בעצם 7 הפרקים הראשונים נהפכו להיות סוג של, נקרא לזה היסטוריה, סוג של אולי געגועים, יצירת געגועים למקדש, אבל מתוך כל המשנה הזאת, מה שנהיה רלוונטי ודנים בו, זה באמת הפרק האחרון, כי הוא הפרק שעוד, מה שנקרא, חיים אותו. וזה מעניין שזה בנוי בצורה כזאת של 7 ו-1, כי המודל הזה של 7 ו-1 ביום הכיפורים זה מודל די מוכר, די מעניין. 7 ימים לפני יום הכיפורים היו מפרישים כהן גדול, והיום השמיני כאילו מוגדר כיום הכיפורים, זאת אומרת 7, ואז היום השמיני הוא היום הקדוש. מעניין שהמבנה הזה קיים, מי שמכיר קצת את ההזעה שאנחנו מתארים בעבודת מעשה, עבודת כהן גדול, יש גם 1 ו-1, כן? הוא 7 ויש לו 1 שהוא מצליף כ8, מבנה מעניין שצריך פעם אחת לברר אותו, להבין את המשמעויות שלו. כרגע אני רוצה לעסוק במשנה האחרונה של הפרק השמיני, שהיא גם משנה מאוד מאוד מפורסמת על 2 חלקיה, גם על הרישה שלה וגם על הסיפה שלה, ובעיקר אנחנו נעסוק בסיפה שלה. וכך אומרת המשנה, האומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. כן, זה משפט מפורסם, וגם מצטטים אותו ומשתמשים בו. אדם שהפך את הרצון לתיקון למקצוע, והבין שזה שיטה, הייתי אומר סטייל, קצת אווירה נוצרית פה, הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, באה המשנה וחותכת את זה ואומרת, פה זה לא עובד חביבי, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. הכתב ביום הכיפורים מכפר, גם המשנה לא אוהבת את זה, אין יום הכיפורים מכפר, כי זה לא שיטה. עכשיו אומרת המשנה, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, ללא ספק אחד המשפטים היותר מפורסמים בכל מה שקשור ליום הכיפורים, וגם המשנה מביאה פסוק וראיה לעיקרון הזה,
על ידי רבי אלעזר בן עזריה. את זה דרש רבי אלעזר בן עזריה. כתוב בפסוק, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. כן, זה פסוק שנאמר בפרשת אחרי מות, בהקשר של יום הכיפורים, נאמר לצורך העניין הזה, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו, אז מדייקים. עבירות שבין אדם למקום, אז יום הכיפורים מכפר. כי זה מכל חטאותיכם לפני השם. מה שקשור להשם, זה תטהרו. אבל עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אז זה באמת דרשת רבי אלעזר בן עזריה, שמחזקת כמובן את האמירה של המשנה, שיום הכיפורים באמת זה יום מדהים, זה יום של כפרה, אבל יש מחסום קטן שצריך לעבור אותו, וזה, המחסום הוא בעצם עד שירצה את חברו, בכל מה שקשור לבן אדם לחברו. צריך לטפל בעניין הזה אם אתה רוצה כפרה שלמה. עד כאן באמת החלק הראשון של המשנה, חלק מוכר, שגם מעלה שאלה מסוימת, למה? לכאורה. מה זאת אומרת אין יום הכיפורים עד שירצה את חברו? זאת אומרת, צריך לרצות את חברו, הכוונה לבוא לבקש סליחה. עם כל הכבוד, זה בעצם מה שצריך לעשות גם בן אדם למקום. גם צריך לבקש סליחה. זה מה שאנחנו עושים ביום הכיפורים. מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא, אז בעצם זה אותו דבר. והעובדה שהמשנה לא כותבת את זה ככה, כאותו דבר, אלא שאומרת, לא, יום הכיפורים מכפר, ובן אדם לחברו צריך ריצוי, לכאורה משמע מכאן, שבכל מה שקשור לבן אדם למקום, לא צריך ריצוי. לא צריך לרצות במקרה הזה, את הקדוש ברוך הוא. הדבר הזה הוא עצמו שאלה. מה זאת אומרת לא צריך לרצות? מה המשמעות של לרצות? מה אנחנו עושים כל יום הכיפורים אם לא לרצות את השם? אז זו נקודה שצריך טיפה להבין אותה. דבר שני, למה באמת יום הכיפורים לא יכול לכפר גם על בן אדם לחברו? למה תפילות והסליחה, למה זה לא יכול גם להיות מטריה גם לבן אדם לחברו? זו פשוטה אתה יכול להגיד, כי הקדוש ברוך הוא לא אמור, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לחסות על מה שפגעת בבן אדם אחר. פגעת בבן אדם אחר, הקדוש ברוך הוא כאילו לא מהווה מטריה לכל העוונות שלך. זה מעניין, הנקודה הזאת. לכאורה, למה? אולי כן, אולי זה דווקא שיטה טובה. מדוע יום הכיפורים באמת לא הרחיב את מוטת כנפיו גם לבן אדם לחברו? מה אני מרוויח מזה? הייתי אומר שזו נקודה השאלה אם אפשר לענות עליה, אבל זו נקודה שבכלל צריך לחשוב עליה. והדבר השני זה באמת הסיפה. הסיפה של המשנה, בדברי רבי עקיבא, דברים הייתי אומר, יותר נקרא לזה, כמו שאדם רוצה לברך לחיים, אז הוא אומר כמה דברים, ואז הוא אומר, יהי רצון, וכן, ככה איזו אמירה כזאת מסיימת, קרשנדו כזה, וכך נראה את דברי רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, כן, זה ממש עוד רגע, הוא עולה על איזה טרנזיט ומתחיל לרקוד. אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, ואומר, מקווה ישראל השם. מה מקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. כך בעצם מסתיימת המשנה. כל המשנה של יומא. סיום מאוד יפה, מאוד מרגש, ובאמת השאלה האמיתית פה, האם הסיומת הזאת של רבי עקיבא היא באמת רק מה שנקרא לציור הפרק, ליפות את סיום המשנה, ויש את זה ברוב המשניות, בהרבה משניות יש סיומת כזאת, מאוד מלהיבה, לא הלכתית, רעיונית כזאת. האם הסיומות הללו הם פשוט בשביל מה שנקרא לסיים בטוב, או שלסיומות הללו יש גם ערך, נקרא לזה פרשני, ערך עם מסר ספציפי. האם רבי עקיבא בדבריו מעמיק לנו איזושהי הבנה מסוימת, או רוצה להוציא אותנו מהבנה מסוימת, אולי מוטעת שאנחנו עלולים לטעות בה? שאלה בדבר הזה. אנחנו ננסה לתת מענה לשאלות ששאלנו על שני חלקי, גם ברשת, גם בסיפה,
ואנחנו יצאנו מנקודת הנחה שבאמת דברי רבי עקיבא, ובכלל דברי משנה גם בסיומם, הם לא רק דברים בשביל המליצה ובשביל הסיומת היפה, אלא יש בהם גם ערך עצמי. יש בהם אמירה שהיא מכוונת, א', אולי מכוונת את המשנה האחרונה, אבל יש מי שאומר אפילו שהיא מכוונת אולי אפילו את כל המסכת. היא רוצה לתת למסכת כולה איזשהו כיוון, איזשהו משהו שאולי, אם לא הבנו אותו עד הסוף, או אולי אנחנו עלולים לטעות, אז להעמיד אותנו בדיוק בנקודה. יכול להיות. בואו ננסה ונראה את זה דרך המפרשים, נעלה את הסברות השונות. המהר"ל עצמו, שעמד על הנקודה הזאת של הפער הזה, שביום הכיפורים מכפר בבין אדם למקום, אבל בין אדם לחברו צריך ריצוי, התחושת הפער הזה וגם הקושי הזה שהעלינו, שמדבר על כך שגם בין אדם למקום צריך ריצוי. ואנחנו עושים את זה. אז מה בדיוק הפער וההבדל? אז באמת המהר"ל, כמו שיטה גדולה שלו, לוקח את זה למקום, נקרא לזה מקום באמת סגולי, עמוק, על הקשר המיוחד של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. וכך אני מצטט כמה מילים ונסביר אותם. שמה שישראל מטהרים ביום הכיפורים, הוא בשביל שיש לישראל דבקות בו יתעלה. עם ישראל דבק, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא, מה שנקרא באופן אינהרנטי, מהותי, פנימי. זה לא שמעשים מסוימים שלנו מחברים אותנו לקדוש ברוך הוא, ומעשים אחרים מנתקים אותנו. לא, אנחנו עם ישראל מחוברים לקדוש ברוך הוא, נקודה. יש לנו דבקות בו. וזה מה שכתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם. וכך הוא מבין, הוא לא מבין שאתם ולא אחרים בעם ישראל, אלא אתם, עם ישראל כולכם, אתם דבקים. זה המהות שלכם, אתם דבקים. ועל זה אומר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? כי אין מעלה יותר מזה. אין מעלה יותר גבוהה מאשר הדבקות הזאת של עם ישראל בקדוש ברוך הוא, והדבקות של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. ומה הנקודה? למה יום הכיפורים מכפר ולא צריך לציין את הריצוי, מה שכן צריך בין אדם לחברו? והוסיף לומר, ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים. שבשביל שישראל הם דבקים לגמרי בו יתעלה, דבר זה עצמו הוא הסרת והסתלקות החטא מישראל. ולכך ביום הכיפורים, מפני עינויי נפש והסתלקות הגופניות מישראל, אז יש לישראל דבקות בו יתעלה, ודבר זה הוא מסלק החטא מישראל. אסביר. אנחנו דבקים הקדוש ברוך הוא, והדבקות היא מה שנקרא מהותית. אלא מה? ברגע שבמשך השנה יש כל מיני, נקרא לזה, קשיים חומריים, חולשות של יצר הרע, שהמהר"ל רואה בהם תופעה חיצונית. הוא רואה בהם תופעה חיצונית, הוא לא רואה בהם משהו שהוא מהותי, חלק מהנשמה. הדבר הזה הוא מהווה חציצה. הדבר הזה הוא מפריע לדבקות. לכן מה עושה יום הכיפורים? עצם יום הכיפורים, בלי ריצוי מיוחד או משהו. עצם היום הזה של יום הכיפורים, שהוא כולל במהות שלו, והניתם את נפשותיכם, שזו ההגדרה הבסיסית של יום הכיפורים, כפי שזה מופיע בתורה בפרשת אמור, פרשת המועדות, שזה מה שצריך לעשות ביום הכיפורים, לא שום דבר אחר, והניתם את נפשותיכם. הדבר הזה, מה הוא גורם? הוא גורם להסתלקות הגופניות. הגופניות, הכוונה, זה שם קוד לכל הצדדים החיצוניים, הגופניים, זה גורם להסתלקות, וממילא הדבקות מתגלה. זאת אומרת, כיוון שנקודת ההנחה של המהר"ל, שיש דבקות, יש קשר פנימי. ויש כל מיני לכלוכים חיצוניים שמפריעים. ברגע שהלכלוכים החיצוניים האלה מוסרים, אז אוטומטית שקע מתחבר לתקע. לא צריך לעשות עוד פעולה, כי הפעולה כבר קיימת, היא כבר נמצאת. רק יש כל מיני דברים שמחלישים אותה, מפריעים לה. ביום הכיפורים, ביום המיוחד שאתה עובר, כיום של צום, של עינוי נפש, זה עצמו מסלק את הגופניות, וממילא זה מסייע בצורה יותר קלה לחיבור. ולכן, אומר המהר"ל, זה הקשר להמשך דבריו של רבי עקיבא על המקווה. למה הוא מביא את הפסוק של
מקווה ישראל השם. מה רע בפסוק שנאמר לפני כן? וזרקתי עליכם מים טהורים ותרתי. למה צריך גם את מקווה ישראל השם? אומר המהר"ל, לכן אמר, מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. כי המקווה מטהר הטמא, כאשר יתדבק בו לגמרי, מבלי שום חציצה בעולם. זה אחלה, באמת השוואה מופלאה. מה זה מקווה? אדם נכנס למקווה, הוא לא עושה כלום, הוא רק עובר את המקווה ונטהר. אבל לפעמים יש, מה יש? יש כל מיני חציצות. יש לו בגד, יש לו שעון שחוצץ. זה לא עניין מהותי, זה עניין חיצוני, טכני. ברגע שמסירים את כל התכשיטים, את השעונים, כל מיני דברים שגורמים לחציצה, אז אוטומטית המקווה מתאר. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא מתאר ישראל, כי הם דבקים בו, יתעלה לגמרי מבלי שום חציצה והפרד כלל. ולכך ישראל טהורים על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. זאת אומרת שלפי המהר"ל, הנמשל לאותם דברים שהם חוצצים במקווה, בעצם הגופניות והחולשות והיצר הרע וכו'. וברגע שאני נכנס ליום הכיפורים ומתחיל את עינויי הנפש, אז בעצם ברגע הזה אני ישר מתחבר, כי המים ישר מתחברים לגוף ומתארים אותם, ככה אני ישר מתחבר לקדוש ברוך הוא ונטהר על ידו. כמו שהמקווה מתאר את האדם, ככה הקדוש ברוך הוא מתאר את עם ישראל. אז אם כך, אומר המהר"ל, לכן דווקא עבירות שבינו למקום, שהתרחק מן השם מתעלה, בגלל כל מיני חולשות גופניות וכו', אז השם מתעלה מכפר על ידי שישראל דבקים בו, כי הם מתענים ביום הכיפורים ואז הם חוזרים אליו. אבל החטא מצד חברו, לא מצד השם מתעלה. במקרה כזה, אין יום הכיפורים מכפר. זאת אומרת, יש איזשהו, נקרא לזה משהו שנגרע מהאדם ברגע שהוא חוטא כלפי חברו. כי כשהוא חוטא כלפי חברו, אין בינו לבין חברו דיבוק אוטומטי. וברגע שהוא חוטא, עכשיו הוא צריך ליצור את הדיבוק הזה, אז הוא צריך לרצות את חברו. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא כך, אצל הקדוש ברוך הוא יש דיבוק אוטומטי. זאת אומרת שהמהר"ל מסביר את שיטת רבי עקיבא בכך, שיש מעלה מיוחדת בקשר של הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שהיא עולה על המעלה של ישראל בינם לבין עצמם. למרות כל המקורות שאנחנו יודעים, שישראל ערבים זה לזה, וישראל אחראים זה לזה וכו', עדיין, לפי המהר"ל, אין את הדבקות הזאת של בן אדם לחברו, כמו שיש את הדבקות של אדם ואלוקיו. וזה מה שרבי עקיבא אמר, אשריכם ישראל. מה אשריכם ישראל? על הדבקות הגמור הזה, מבלי חציצה כלל, עד שנעשים טהורים מאיתו. ואשרנו ואשרי חלקנו בטהרתנו, במקום טהור וקדוש הזה, אשר לא יטוהרו בו מלאכים עליונים, כאשר ידוע לחכמי בינה. מהר"ל אומר, צריך להדין שיום הכיפורים, בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה גובה שאפילו המלאכים לא נמצאים בו. אז אם אני מסכם את דברי המהר"ל במשמעות של רבי עקיבא בסוף מסכת יומא, בעצם מה שרבי עקיבא אומר, רבי עקיבא בדבריו, באשריכם ישראל, הוא לא רק אומר דברים יפים לסיומת, אלא הוא בא להסביר את הרישא של המשנה, מדוע בבן אדם למקום, יום הכיפורים מכפר ולא צריך ריצוי. מדוע? כי יש איזושהי מעלה מיוחדת. אשריכם ישראל, שאתם כל כך קשורים לקדוש ברוך הוא, שמספיק שאתם רק מענים את עצמכם, ובזה אתם מסירים את, נקרא לזה, את החלקים החיצוניים, המוחלשים, הגופניים, שאוטומטית כבר יש חיבור. ועוד שבן אדם לחברו זה לא כזה פשוט. בן אדם לחברו צריך לעבוד, צריך לחדש את הקשר הזה, את הדבק הזה. אז כאן צריך לרצות. משמע שאשריכם ישראל בא בעיקר לדבר על הערך המיוחד של הבן אדם למקום. כך אפשר להבין את רבי עקיבא לפי המהר"ל. שמקווה ישראל השם, שהקדוש ברוך הוא, תראו כמה הוא חסד איתנו, שלא צריך ריצוי. מספיק לעבור את יום הכיפורים,
ויש לנו וי גדול בלי ריצוי. למה? כי אנחנו ממילא מרוצים לפניו, אנחנו ממילא מחוברים אליו. זה ההסבר של המהר"ל. בהחלט הסבר שמאוד משקף את העמדה המהר"לית, בכל מה שקשור לחיבור המהותי והקשר העמוק בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אני חושב שמה שטיפה מעלה שאלה, זה שאז יוצא שרבי עקיבא בעצם, הוא מתעלם לגמרי, כאילו הדבריו באים להעצים רק את החלק האחד של הרשע, של עבירות של בן אדם למקום, ופחות מדברים על הצד של הריצוי החבר. יכול להיות, בהחלט. ראינו אבל, באמת, תורה מעניינת, הסברים נוספים. למקומו של רבי עקיבא, של דבריו של רבי עקיבא, ואולי נראה באמת זווית קצת אחרת. אנחנו עוברים עכשיו לתוספות יום טוב, הרב יום טוב ליפמן הלר, שחי במאה ה-16, סוף המאה ה-16, אנחנו יודעים שהיה לו נס גדול, הוא כמעט עמד למות, היה לו נס גדול, והוא עשה חג, הילולה ביום הזה של ההצלה, והוא גם ביקש מכל צאצאיו לעשות סעודה, ויש כאלה שגם אכן עושים את זה, עושים את הסעודה הזאת. צאצאיו של התוספות יום טוב, באמת פרשן גדול ממש, מחשובי הפרשנים על המשנה, והוא, כשהוא רואה את דברי רבי עקיבא, הוא מזהה איזושהי כפילות בדברי רבי עקיבא. כי כתוב, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים, ומי מתאר אתכם? זה כפילות. אפשר היה לפני מי אתם מתארים, וזה אביכם שבשמיים, זה אותו אחד. הוא גם מתאר וגם לפני מי אתם מתארים. למה צריך את הכפילות? הוא גם שם לב שיש גם כפילות בפסוקים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים ותרתם, שזה ציטוט מהנביא יחזקאל, ורבי עקיבא מביא עוד פסוק מקווי ישראל השם, זה פסוק מירמיהו. אז השאלה, למה צריך להביא שני פסוקים? אז בעצם השאלה של תוספות יום טוב היא שאלה כפולה. למה רבי עקיבא כופל את לפני מי אתם מתארים את אתכם, ולמה הוא כופל את הפסוקים? לכאורה כבר מהשאלה אתה כבר מבין חצי מהתשובה. אם יש פעילות של שניים ויש גם שני פסוקים, כנראה יש פה שני מצבים, פה שני עניינים, נכון? כך נראה. אז תראו מה הוא כותב, באמת דברים יפהפיים, וגם התבוננות באמת עמוקה על השימוש בפסוקים, כי רבי עקיבא, אני חוזר שוב פעם למשנה, רבי עקיבא יכל להגיד את דבריו גם בלי להביא פסוקים. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי אתם מתארים, אביכם שבשמיים. כאילו, לא, זה ברור, זה נפלא. הפסוקים הם נחמדים, טובים, אבל הם לא באמת מוסיפים לי. אם רבי עקיבא הוא מקור בפני עצמו, הוא לא צריך להביא לי פסוק בשביל הדבר הזה. וכאן אנחנו רואים שהוא מביא שני פסוקים. ובאמת זה נכון שכל פעם שמישהו מביא פסוק, גם הפסוק לפני כן שדרש רבי אלעזר בן עזריה, צריך לפתוח שם ולראות על מה הפסוקים מדברים. כי ברגע שאתה פותח ואתה רואה את הפרשייה בכללותה, מאוד ייתכן שאתה תוכל לקבל זווית רחבה יותר וממילא עומק גדול יותר לדברים שרבי עקיבא רוצה לכוון אותך. באמת התוספות יום טוב עשה את המשימה הזאת בשבילנו, דברים ממש מדהימים. אומר התוספות יום טוב כך. לפי שהדרך הישרה הוא שיעבור לו האדם בעצמו להתקדש ולהיטהר. זאת אומרת, האידיאל, יש אידיאל ויש לכתחילה, יש דיעבד. האידיאל זה שאדם ייזום בעצמו התקדשות, ייזום בעצמו את ההיטהרות, שהוא לא יחכה שמישהו יבוא ולעזור לו, אלא הוא יפעל, הוא יהיה אקטיבי בפעולה הזאת. ואז, כשבא להיטהר, מסייעים לו. ברגע שהוא בא להיטהר, אז גם יעזרו לו, אבל הוא צריך לרצות את זה. ועל זה אומר התוספות יום טוב, על זה אמר רבי עקיבא, לפני מי אתם מטהרים. זאת אומרת שהפסוק, התיאור הראשון, זה על אותם אנשים, אנשי מעלה, שהם לא מחכים שמישהו יבוא לחלץ אותם. הם מחלצים את עצמם, הם מנסים להתקדש, הם מנסים להתקדם, להתפתח. ואז הקדוש ברוך הוא נותן להם סיוע, אבל זה יוזמה שלהם. וזה דבר גדול.
אבל, אומר רבי עקיבא, בדברי התוספות יום טוב, אתה יודע, יש אנשים שאין להם כוח, הם כבר מיואשים. ומפני שלפעמים לפי שיצר לב האדם רע עליו, לא יוכל להתגבר עליו לכופו להתאר בתשובה, והוא רחום, הקדוש ברוך הוא, יכפר עוון, יעוררהו, הקדוש ברוך הוא רואה את בן אדם, לא מסוגל לקום, ובימין צדקו יתמכהו לבלתי אידך ממנו נידח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד, והנידחים מארץ מצרים, הוא גם אותם ישיב, הוא לא מוותר על אף אחד. אז גם אם הוא רואה אחד שלא עוזר לעצמו, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה? בוא אני ארים אותך. וזה שאמר, ומי מטהר אתכם. משמע, שמה שכתוב לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם, זה שני מצבים שונים. המצב הראשון האידיאלי יותר, זה שהאדם פועל באופן אקטיבי. המצב השני הוא מצב דיעבד כזה, שהאדם יותר פסיבי, אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא בחסדו הגדול, מושך אותך, הוא מטהר אותך. אז זה יפה, שגם ביום הכיפורים החידוש, שגם את אלה שלא זזים, הקדוש ברוך הוא עוזר להם. ולכן ממשיך התוספות יום טוב ואומר, ובמה שסיים פתח. זאת אומרת, ומי מטהר אתכם? זה הפסיבי, זה הפסוק מיחזקאל. וזרקתי עליכם מים טהורים וכו', שזה פעולה של הקדוש ברוך הוא, וזה בלי התעוררות האדם. אלא הוא ברחמיו מטהרם. וכן זה הכתוב נאמר, וכאן התוספות יום טוב בעצם מכוון אותנו לפסוקים ביחזקאל, שבאמת מתואר שם בצורה בלתי רגילה. הוא, הקדוש ברוך הוא מחלץ את עם ישראל בלי שום פעולה מצד ישראל. וכך נאמר, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, ויתמותה בדרכם ובעלילותם, כתומת הנידה הייתה דרכם לפניי. וישפוך חמתי עליהם על הדם אשר שפכו על הארץ, ובגילוליהם טימאוה, ואפיץ אותם בגויים, ויזהרו בארצות כדרכם וכעלילותם שפטתם. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, באמור להם, עם השם אלה ומארצו יצאו. חילול השם, זה מה שהגויים אומרים, תראה את העם הזה. ויחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, ויחמול על שם קודשי, לכן אמור לבית ישראל, כה אמר השם אלוקים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם, וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם, וידעו הגויים כי אני השם נאום השם אלוקים בהיקדשי בכם לעיניהם, ולקחתי אתכם מן הגויים. באיזה הצדקה? אין הצדקה. עם ישראל עדיין חוטא, אבל אני עושה את הכל. וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם על אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם ומכל גילוליכם אטהר אתכם. הכל, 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 אקטיביות אלוקית, התערותא דלעילא מלמעלה, בלי שום תגובה מלמטה. הדבר הזה הוא מנוגד בדרך כלל לתפיסה הכללית שלנו, שאנחנו תמיד אוהבים לצטט, והיא כמובן נכונה, שהקדוש ברוך הוא עוזר למי שעוזר לעצמו. הדבר הזה, בדברי הנביא יחזקאל, לא מתאים לכלל הזה. הנה, מצאנו, וחשוב להכיר את זה גם, שהנביא יחזקאל מתאר גאולה, שהיא כל כולה גאולה אלוקית, ללא שום פעולה מצד עם ישראל. ברור שהדבר הזה מזכיר בצורה מאוד מאוד בולטת את יציאת מצרים, כולל ביטויים דומים, יש פה 4 לשונות גאולה, ובכלל הנביא יחזקאל, ספר יחזקאל, הוא ספר שמשחזר בעצם את יציאת מצרים, ובעזרת השם, אני מקווה שבשנה הבאה כבר נוכל לראות ספר על הנביא יחזקאל שעוסק בדיוק בדבר הזה, שחבר עכשיו במהלך הכתיבה שלו, שבעצם טוען שכל הנביא יחזקאל, כל ספר יחזקאל הוא בנוי בעצם על גאולת מצרים, ועל העובדה שעם ישראל כשיחזור לארץ יזכיר מאוד את היציאה ממצרים, וזה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה, והתוספות יום טוב מביא את זה, הוא אומר, זה הצד של מי מטהר אתכם. זה הצד שבו עם ישראל נמצא בכזאת שפלות, שאף אחד לא יכול להושיע אותם, אלא רק הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא באמת נרתם לעניין ועושה את זה.
הרי שאמר, דברי התוספות יום טוב, אף על פי שמחללים השם יתברך, אפילו בבואם בגלות החל הזה, עם כל זה, ולקחתי וזרקתי. זאת אומרת, הנה אתה רואה מבואר, שהדגש פה הוא על כך שהקדוש ברוך הוא זה שגואל, הוא זה שמוציא. וממילא רבי עקיבא לקח את המבנה הזה של הנביא יחזקאל, שזרקתי עליכם מים טהורים, ואומר, כמו שהנביא יחזקאל מתאר את זה כגאולה של מקום, שעם ישראל עובר מהגויים לארץ ישראל, דרך הפעולה של הקדוש ברוך הוא, זה נכון גם במושג הזמן. יום הכיפורים זה היציאה מהגלות של הזמן, כמו שיש מושג במקום, יש גם מושג בזמן, וכל השנה אנחנו נמצאים באיזושהי, נקרא לזה, גלות של שלטון היצר הרע ושלטון החומר, והנה ביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא זרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם, זה יום שבו אנחנו יוצאים מהגלות הזאת, גלות של זמן, כן? שזה מאוד מעניין, מה שרבי עקיבא בעצם לקח את הפסוקים של הנביא יחזקאל והמיר אותם, התאים אותם ליום הכיפורים. אז זה מעניין להסתכל על יום הכיפורים כיום של גאולה, במובן הזה שכל השנה אנחנו נמצאים באיזשהו מאבק, נקרא לזה, אנחנו נמצאים באיזושהי מציאות שהיא לא אנחנו עד הסוף, ביום הכיפורים מתגלה באמת האני הפנימי העצמי שלה, כפי שמתואר בנביא יחזקאל, ואת זה מי עושה? הקדוש ברוך הוא פועל והוא מוציא אותנו, והוא מאפשר לנו את הדבר הזה. אבל רבי עקיבא לא הסתפק רק בזה. הוא גם הביא עוד פסוק. אחר כך הביא פסוק, דמה, מקווה ישראל השם, הוא הביא פסוק מירמיהו. מה זה מקווה ישראל השם? על מה שהתחיל, שהשם יתברך, על מה שהתחיל הכוונה לפני מי אתם מטהרים, מה שכתוב בהתחלה, זה מתאים למקווה ישראל השם. שהשם יתברך מטהר את מי שבא להיטהר, שזה המצב, אמרנו, האידיאלי לכאורה. ועכשיו הוא מצטט פסוקים מירמיהו. פסוקים מירמיהו באמת מכוונים לתיקון, לסליחה ומחילה של הקדוש ברוך הוא, לטהרה, בעקבות יוזמה שלנו. אם עווננו אנו ואנו, השם עשה למען שמך, כי רבו משובותינו, לך חטאנו. כשאדם אומר לך חטאנו, אז הוא מבין את זה. ביחזקאל לא ראינו שום חטאנו, שום כלום. אין הבנה כזאת. פה לפחות יש הבנה שחטאנו. מקווה ישראל מושיעו בעת צרה. למה תהיה כגר בארץ וכאורח נטל ללון? למה תהיה כאיש נדהם? כגיבור לא יוכל להושיע, ואתה בקרבנו השם, ושמך עלינו נקרא. אל תניחנו. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. לא, אל תעמוד בצד. הנה, אנחנו רוצים ישועה. אנחנו רוצים עזרה. שמך עלינו נקרא. אנחנו קוראים לך. הרי שאחרי שהתוודו על חטאם, אמרו מקווה. וזה דומה לטהרת מי מקווה, שמתארים הבא ונכנס וטובל בתוכם. כן, הבא ונכנס תחת כנפי שכנתו יתברך, הוא חוסהו בצל כנפיו, ומסייעו להתאר, כך נראה לי. והשם יתברך ברחמיו, יתארנו מכל תומותינו, ולבית קודשו יקבץ נפוצותינו, במהרה בימינו אמן ואמן. כן, ככה, כולם כמה, כיוון שזו המשנה האחרונה, אז גם הפירוש זה הפירוש האחרון, אז כולם מסיימים ככה בסיומת, ככה מרוממת. אבל מה אנחנו רואים מדברי התוספות יום טוב? שהתוספות יום טוב אומר שרבי עקיבא נותן כאן שני מצבים. מצב אחד, שהאדם רוצה להתאר, עדיין לפי התוספות יום טוב, כמו המהר"ל, רבי עקיבא מדבר על התחום שבין אדם למקום. הוא לא מתייחס כל כך לבן אדם לחברו. בעוד שהמהר"ל דיבר על כך שבקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, יש בעיקר דבקות, וכל מה שאנחנו צריכים זה רק להסיר איזשהם מחיצות מסוימות בסיסיות, שהן נעשות ממילא על ידי הצום, ואז זהו, לא צריך יותר מזה. התוספות יום טוב לא בדיוק הולך בכיוון הזה, הוא אומר, לא, זה שני מצבים.
המצב האידיאלי שכן צריך לעשות תיקון, צריך לעשות תשובה, צריך לבקש סליחה, צריך להודות שחטאנו. ואז זה כמו אדם שנכנס למקווה, אבל כדי שהמקווה יתאר מישהו צריך להיכנס אליו, הרי המקווה לא נמצא בתוך האדם, המקווה נמצא במקום מסוים, צריך לבוא למקווה. מי הולך למקווה? מי שמבין שהוא צריך את זה. אז צריך את הפעולה הזאת. אבל יש גם מציאות שאדם לא הולך למקווה. אז אם אדם לא הולך למקווה, המקווה בא אליו. וזה מה שכתוב ביחזקאל. וזרקתי עליכם מים טהורים. זה לא שאתם הולכים למקווה, אלא המקווה בא אליכם, ואני זורק עליכם מים טהורים. וזו מציאות, לפחות לפי התוספות יום טוב, היא מציאות כמובן קיימת, אבל היא פחות עדיפה. היא מציאות שיחזקאל אומר אותה בביטויים קשים, אבל היא קיימת. ויום הכיפורים מאפשר אפילו את זה. זה היום המיוחד של החסד הגדול של היום הזה. וזה חידוש גדול, בהחלט חידוש גדול שיש את האפשרות הזאת. אז באמת שני דברים מאוד מאוד חשובים וחזקים. מה שחסר גם במערב וגם בתוספות יום טוב, כפי שאמרנו, זה ההתייחסות הזאת של בן אדם לחברו. כאילו רבי עקיבא שם את זה בצד. ואת ההשלמה הזאת עושה התפארת ישראל. הרב ישראל ליפשיץ, במאה ה-19, פירוש חשוב מאוד למשנה, והוא עושה פה חיבור מאוד מעניין. בין בן אדם לחברו לבן אדם למקום, בדברי רבי עקיבא. בסדר? אני רוצה לחזור רגע למשנה. המשנה, עוד פעם בדברי רבי עקיבא, לדייק, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים, ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו וכו'. הביטוי הזה, אביכם שבשמיים, זה ביטוי קצת מוזר. איפה מצאנו ביטוי כזה? אבינו שבשמיים. אני לא זוכר דבר, יש את זה בתנ"ך? אבינו שבשמיים? זה ביטוי שיש אלוקים, יש השם צבאות, יש שדה, יש צור, יש הרבה שמות, נכון? אביכם שבשמיים? לא ברור בדיוק מאיפה הביטוי הזה. למה נשתמש בביטוי כזה? ומה זאת אומרת אביכם שבשמיים? הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, זה יום כיפור, אבינו מלכנו, כן? אבינו מלכנו. נכון, אנחנו אומרים אבינו מלכנו, אבל מה אני מרוויח בביטוי הזה, אביכם שבשמיים, כן? אז אם היית אומר, מי מתאר אתכם? אביכם מלככם. אוקיי, זה בסדר, זה נבנה שמאוד משתלב עם הימים הנוראים. אביכם שבשמיים. יש פה משהו שקצת ככה צריך לשים לב אליו, כן? אז תראו איך התפארת ישראל עושה מזה באמת דבר מאוד יפה, עמוק, מיוחד. הוא אומר ככה, מטהרים, הרי הוא מצטט את דברי רבי עקיבא, לפני מי אתם מטהרים, ומי מטהר אתכם. לפי התפארת ישראל הולך להיות פה שני שלבים. אתם צריכים לעשות פעולה, מטהרים, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה פעולה ויטהר אתכם. זה שונה מדברי התוספות יום טוב, שאמר שלא מדובר פה בשני שלבים, אלא בשני מצבים שונים. תפארת ישראל מגדיר את זה כשני שלבים, שהשלב הראשון הוא הכרחי כדי שהשלב השני יתקיים. אבל איך עם ישראל אמור להיטהר? מהי פעולת ההיטהרות של עם ישראל כדי לזכות בטהרה של הקדוש ברוך הוא? אז אני מצטט. מטהרים, נראה לומר, דאחי כאמר, אשריכם ישראל, שקודם שיכפר לכם הקדוש ברוך, שקודם שיכפר להם הקדוש ברוך הוא, לפני זה אתם מטהרים את עצמכם שתסלחו זה לזה. מה הוא עושה פה בעצם? זה פה דבר מעניין. אתם צריכים להיטהר כדי שהקדוש ברוך הוא יטהר אתכם. איך מטהרים? בין אדם לחברו.
זאת אומרת, אם עד עכשיו הבנו שאין שום קשר בין הסוגיה של בן אדם למקום, לסוגיה של בן אדם לחברו, וכל אחד הוא מערכת בפני עצמה, מלמד אותנו התפארת ישראל שהחידוש הגדול של רבי עקיבא בסיפור הזה של אשריכם ישראל, זה דווקא להראות את החיבור שיש ביניהם. אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא יכפר לכם? אז אתם צריכים קודם כל לסלוח זה לזה, עד שירצה את חברו. יש קשר בין המערכות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. יש קשר, זה לא מערכות שונות, שכל אחת בציר שלה. וזה מה שהוא אומר. ואז הוא משתמש בביטוי אביכם שבשמיים, וזה מסביר את הביטוי אביכם, שהאב רואה את בניו, איך בניו מתנהגים, ועל פי זה הוא מזכה אותם. אביכם שבשמיים, שבשביל שתסלחו זה לזה, גם הקדוש ברוך הוא מטהר אתכם ומכפר לכם, שכל המעביר על מידותיו, מעבירים פשעיו. זה משנה בראש שנה, גמרא בראש שנה. ומי שמעביר, מה שנקרא, הכלל הבסיסי של מידה כנגד מידה, כשאדם הוא רחמן, אז גם הקדוש ברוך הוא מרחם. כשאדם הוא קפדן מול חבריו, אז באותה צורה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו, קפדן איתו ומדקדק איתו וכו'. אז מה יוצא לפי תפארת ישראל? באמת דברים יפים ועמוקים, שאם אתה רוצה לבוא ליום הכיפורים, ושהקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, יטהר אותך, ומי מטהר אתכם, אז אתה צריך לבוא עם תיקון של בן אדם לחברו. זה התנאי. וכך מחבר בעצם תפארת ישראל את שני החלקים, ויוצא שהסיומת של רבי עקיבא על אשריכם ישראל, היא סיומת שהחידוש המרכזי שלה זה החיבור בבין אדם למקום לבן אדם לחברו. רבי עקיבא הוא איש החיבורים, המומחה הגדול של החיבורים. וההבנה הזאת שהמערכת, נקרא לזה מלכות הארץ ומלכות השמיים, מחוברות זו לזו, הבאתליה. וזה בהחלט דברים של התפארת ישראל, בפירוש שלו, איך הוא מבין את הסיומת של רבי עקיבא. רב צבי יהודה, בנו של הרב קוק, עמד על הנקודה הזאת, אם כי הוא לא הביא את זה ביחס לפסוק לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם, אלא הוא יותר הדגיש את זה במילים עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר, עד שירצה את חברו. זאת אומרת, אם אנחנו קוראים את זה ככה בצורה מדוקדקת, אז קודם כל צריך שירצה את חברו, ואז לבוא ליום הכיפורים, ואז יש פעולה של הקדוש ברוך הוא שהיא מכפרת. זאת אומרת, זה קצת בבחינת דרך ארץ קדמה לתורה. כדי שתוכל לקבל את האישור האלוקי, התורני, אתה צריך את האישור של הדרך ארץ. קודם כל ירצה את חברו, ואז הוא מגיע לעולם של יום כיפורים, שבו הוא נבחן בכללים של יום הכיפורים, בין אדם למקום וכו'. ככה, אני חושב שככה יהודה הבין את זה, תראו את הדברים שהוא אומר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, צריך להחזיק מצב של כולנו יחד, ומתוך זה מתקיימים הכיפורים. כן? הכיפורים, הכפרה זה תהליך. תהליך שהקדוש ברוך הוא עושה. אבל כדי שהתהליך הזה בכלל יתחיל, אנחנו צריכים להיות במצב של כולנו יחד. אנו נכנסים עכשיו לתוך ההיכל האלוקי הגדול, וזוכים לעצם היום הזה. זה ביטוי שמופיע על יום הכיפורים בפרשת אמור. עיצומו של יום מכפר, אמר רבי יהודה הנשיא. עיצומו, עצם היום, עצם זה שאתה עובר את היום הזה. אומר על זה הרב צבי יהודה, צריך לזכור את החיוב ואת המצווה ואת החיוניות לבריאתנו. אשרנו על ריבוי האהבה בין כל אחד מאיתנו, בין כל הנמצאים פה ובין כל אחד מישראל. צריך ריבוי פיוס, ריבוי רחמים, ריבוי מבט בעין טובה, ריבוי דיון לקו זכות, התמלאות בקו זכות, עם כולנו יחד.
מתוך זה אנו זוכים לחיים אמיתיים. אני חושב שבאמת אלה דברים שצריך מאוד מאוד להדגיש אותם כל שנה, ובמיוחד השנה. ריבוי פיוס, ריבוי רחמים. לפי הרב צבי יהודה, זה המשמעות של עד שירצה את חברו. זאת אומרת, עד שירצה את חברו, המשמעות היא שלא מספיק שיגיד לו סליחה וילך, אלא הוא צריך להגיד לו סליחה, ואם זה לא הצליח עוד פעם, והוא צריך ריבוי, כדי שהמושג ירצה, יתקיים. הביטוי ירצה הוא ביטוי קצת מעניין, קצת מוזר. לא יכול להשתמש בביטוי אחר. מה זה עד שירצה? חברו צריך להיות מרוצה, לכאורה לפי זה. חברו צריך לרצות. אז צריך לפעמים ריבוי רחמים וריבוי פיוס, ריבוי מבט בעין טובה. לא רק מי שמבקש את הסליחה, גם מי שמקבל את הסליחה כמובן, מי שצריך לסלוח. ריבוי לקו זכות. זה בעצם האתגר הגדול של יום הכיפורים. כשאדם מגיע ליום הכיפורים צריך לבוא בתודעה שהוא עכשיו עם ריבוי של מבט של עין טובה, ריבוי של קו זכות, כדי שכל חבר שיבוא ויגיד לו, הוא ירצה לבקש, שכל אחד שיבקש ממנו סליחה, הוא ירצה להגיד לו, כן, אני סולח. הוא ירצה את זה, הוא יחפש את זה. ובשביל זה הוא צריך לבוא מרובה, כי הוא מבין שהתנאי זה כולנו יחד. להחזיק מצב של כולנו יחד. כדי שאפשר יהיה לעבור את היום הזה ברוממות, בגדלות, בצורה אמיתית, בצורה נכונה, כפי שהמשנה מכוונת אותנו, כפי שהתורה מכוונת אותנו. ואלה דברי הרב צבי יהודה שאני חושב שמשתלבים עם התפארת ישראל, רק שהרב צבי יהודה לא מביא את זה בדברי רבי עקיבא. בהחלט אפשר להגיד שאת הדברים הללו, ככה הוא מבין שזה בעצם מה שרבי עקיבא אומר. לפני מי אתם מתארים ומי מטהר אתכם, שהיום המיוחד הזה, עצם היום הזה, המקווה הזה שאנחנו נכנסים אליו, זה צריך להיות תודעה של התקללות, שאנחנו חלק מעם ישראל. במובן מסוים אפילו הירידה למקווה זה סוג של ביטול. אדם מבטל את הפרט, את עצמו, והוא מתקלל עם הכלל, עם הציבור. זה באמת, אני חושב, הדברים מאוד מאוד חשובים שאנחנו כן צריכים לשנן אותם בתקופה שבה יש כל מיני רצונות של אנשים מסוימים דווקא לכתב ולשסע. וצריך את הדבר הזה דווקא לקראת יום הכיפורים, צריך בנקודה הזאת יותר להתחזק. לסיום, הייתי רוצה כן להתייחס לנקודה הזאת של ירצה. הביטוי של ירצה הוא בא מתחום הקורבנות. כך נאמר בויקרא, אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד, יקריב אותו לרצונו לפני השם, ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. הביטוי ירצה הוא ביטוי שקשור לכפרה בהקשר לקורבנות. העובדה שהמשנה משתמשת בפועל, שבעצם מהדהד בנו כפרה של המקדש, קרי כפרה של תחום של בן אדם למקום, והיא שמה את זה בבן אדם לחברו, באה לומר שזה היינו הך. זאת אומרת, אין הבדל. כמו שבן אדם למקום צריך ודאי בזמן המקדש, צריך קורבן וצריך ריצוי. אפשר להגיד שהריצוי לקדוש ברוך הוא זה הקורבן, כן? זה הקורבן עצמו. אז אותו דבר גם צריך לרצות את חברו, ולא גרם פחות. כמו שאתה משקיע בקורבן, להשקיע בחברו. ובזמן שאין בית מקדש, אז זה לא שאין קורבן, יש קורבן. הקורבן מגיע דרך הצום. כשאדם צם הוא מקריב את עצמו לדבר, וככה מופיע בזוהר. זה ביטוי מאוד מעניין, שהזוהר מביא. כשאדם נותן, וזה חלק מהתפילה שאומרים, נתתי חלבי ודמי, כשאדם נותן את חלבו ודמו, שהוא לא אוכל, הזוהר אומר שזה אפילו קורבן יותר גדול מאשר קורבן בהמה. אפילו יותר גדול. אז כמו שהביטוי ירצה קשור לבן אדם למקום בקורבנות, אותו דבר, אדם צריך להשקיע גם מול חברו.
דווקא להראות את העובדה ששתי המערכות הללו הן מערכות שוות משקל, שקשורות זו לזו, מחוברות זו לזו, בין אדם למקום ובין אדם לחברו. הדבר האחרון, שהוא בהחלט חשוב לא פחות, זה אולי החידוש הגדול של רבי עקיבא בתיאור שלו, של מי מטהר אתכם, שכשאתה קורא את המשנה ביומא, כל 7 הפרקים, התחושה היא שבעצם מה שמתאר את עם ישראל זה השעיר לעזאזל, זה זריקת הדם, זה הקטורת, שאתה נכנס לקודש הקודשים, זה השיא של העבודה. וזה אולי יכול להקוות מעט את ההבנה של, וואי, מי מתאר אותנו? השעיר, אנחנו תלויים בשעיר, אנחנו תלויים בלשון של זהורית, אנחנו תלויים בקטורת, שהכל יעלה כמו שצריך. בא רבי עקיבא, בסוף המסכת, מזורק לנו 2 שורות, שיכול להיות שגם באים לסכם את כל המסכת, ולא רק את המשנה האחרונה, להגיד לנו, תראו, לא לשכוח, בסוף, מי שמתאר את עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא, לא השעיר, לא זריקת הדם, לא הקטורת. כל הדברים הללו הם אמצעים מוכרחים, הכרחיים, חשובים, אבל הם לא עומדים בפני עצמם. בסוף זה השם הוא שמתאר, ובסוף גם זה התשובה, זה הווידוי, זה שבירת הלב של האדם, שזה הופיע במשנה, מה זה האין מספיקים בידו לעשות תשובה, כתב וישוב. אם זה עניין טכני, אז מה הבעיה לעשות את זה? זה לא, מחפשים את הלב של הבן אדם, כוונת הלב שלו. אז יכול להיות שרבי עקיבא פה מסיים את כל המסכת עם אמירה מאוד ברורה, שבסוף אין עוד מלבדו. מי שמתאר את עם ישראל זה השם בכבודו ובעצמו, ולא חלילה כוחות אחרים. כל הדברים שאנחנו נעזרים בהם כדי להתאר, הם אמצעים חשובים, אבל הם אמצעים כדי שהקדוש ברוך הוא באמת יפעל את הטהרה הזאת. ויכול להיות שזה המסר המרכזי שרבי עקיבא רוצה להעביר לנו, בהקשר הזה של סוף המסכת לכלל המסכת. ככה ראיתי בפירוש של הרב נגן, כמה שהוא כותב על המשנה. ונראה לי שהנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, כי הרבה פעמים יש נטייה להתאפס גם לדברים באמת יותר חפציים כאלה, להתאפס בה, וזה חשוב, וחפצים, זה קיים, והתורה מכירה בזה. אבל בסוף, מקווה ישראל השם. בסוף זה למעלה מתחיל, ונגמר שם, וזה בהחלט לימוד גדול. עד כאן דברנו. יש לנו עוד 5 דקות, אם מישהו רוצה להעיר הערה, בשמחה רבה. עמי? כן. מאחלת לכולם גמר חתימה טובה. היה כיף שכזה היה אצלנו בבית, אני מודה. בשיעורים האחרונים. עכשיו שאנחנו חוזרים עוד פעם לזום, זה קצת מוריד. לא מוריד מהשיעור, מוריד מהאווירה. אופטימיות. יישר כוח. תודה רבה. וואו, איזה הדים, יישר כוח. כן, מה? גמר חתימה טובה. רבה, אני תודה רבה. תודה רבה. יש עמי, תודה רבה. גמר חתימה טובה. מאוד נהנית. תודה רבה, גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. חתימה טובה לכולם. הרב עמי, גמר חתימה טובה.
100%. גמר חתימה טובה, בשורות טובות. אמן ואמן. תודה רבה. עמי, תודה רבה, היה מאוד מעניין. תודה, אסתר, תודה. גמר חתימה טובה. כל בשורות טוב. טובות. להתראות. יישר כוח גדול, הרב עמי.